רבה לך. ליאון. כן. ליאון. מה? אתה רוצה לעוף עם הרוח, תגיד. אני תמיד רוצה לעוף. לעוף, תמיד נכון? רציתי לעוף. גם אני תמיד רציתי. אז עכשיו יראה לנו איך עושים את הדבר כן, הזה. כן, זה תמיר ממוזיאון המדע בירושלים, ויש לכם פעילות מיוחדת לרגל הסתיו שקשורה ברוח. נכון מאוד. אז אני הבאתי לכם היום פעילויות שקשורות לרוח. זה לקט פעילויות. כן, מאצלנו במוזיאון. פעילויות שהולכות להעיף אותנו. נכון, שהולכות להעיף אותנו. אנחנו יודעים שרוח זאת תנועה של אוויר, ואני הבאתי איתי תותח אוויר, ואני אבקש שנייה מתחלת לעזור לי פה בניסוי הזה. בבקשה. אז תחלת, תניחי בבקשה את הכוס על הראש. אני הולך לראות לכיוונך אוויר, לכן יש לי גם כוונת, אז זהירות, זהירות לא לזוז. אני מכוון, ואופה, אוקיי. וואו! אז באמת, האוויר יצא מהתותח, והזיז את הכוס, נכון? פגע בכוס. אבל לא ראינו את האוויר זז, לא ראינו את הרוח, נכון? נכון. אז בשביל זה הבאתי פה תותח אוויר קצת יותר גדול, או סופר רזוקה. זה לא תותח אוויר, תמיר, זה פח. אוקיי, זה פח, אבל כרגע הוא משמש לתותח אוויר. אז הבאתי פה מכונת עשן שאני אוכל לצבוע ולערבב את האוויר עם העשן, כדי שאני אוכל לראות אותו זז. אוקיי. ולכן, מה שאני אעשה, אני אכניס טיפה עשן פנימה. וואו. איזה דרמה, איזה דרמה. ממש, מעולם לא... אתם מוכנים לראות האוויר זז? כן. בוא נראה. וואו, זה יוצא טבעות! זה יוצא ממש טבעות! חפשתי, לאוויר פה יש צורה של טבעות. תנסה לי, נו. זה לא קורה בכל רוח שאנחנו רואים. זה קורה פה בגלל התותח עצמו, הצורה שלו והמבנה שלו ואיך שמפעילים אותו. אז הוא יוצר בעצם טבעת של עשן. נכון. ככה אנחנו רואים את האוויר זז. יפה מאוד. יפה, זה מדהים. אוקיי. מה עוד הבאת? מה עוד הבאתי לכם? אתם מכירים כדורים פורחים, נכון? נכון. אז אני הבאתי לפה דגם של כדור פורח, זה לא נראה כל כך כמו כדור פורח. שוב אתה מתעתע בנו, זו שקית זבל. זו שקית זבל, נכון מאוד. אז שקית הזבל הזאת באה לדמות את הכדור פורח. החלק העליון של הכדור פורח זה מעין יריעה שקולט אוויר בתוכה. בתוך הכדור פורח יש גם איזשהו מבער, נכון? שמחמם אוויר או גזים. אז הבאת שני מצנמים. אז הבאתי שני מצנמים שמחממים את האוויר, ואני אבקש את הניסוי הזה לא יעשו בבית. למה? הוא ניסוי טיפה מסוכן, אנחנו פה מיומנים בבטיחות ולהעביר את הניסוי. אז מה שאני עושה עכשיו, אני מניח את שקית הזבל שתקלוע את האוויר בתוכה, אוויר החם. ואנחנו נחכה עכשיו מספר שניות שהאוויר רק יתחמם. הנה, זה כבר קורה, השקית עומדת. נכון, השקית כבר עומדת. ואנחנו נספור עד 5, 1, 2, 3, 4 ו-5, ואנחנו יכולים לראות שהשקית באמת מתרוממת, כי האוויר החם מתחף כלפי מעלה. רגע, אבל מה יקרה? ומה יקרה ברגע שהאוויר יתקרר, השקית הזאת בעצם תתחיל לשקוע או לנחות בעצם. למה? כי אוויר חם בעצם עולה למעלה. אוויר חם נדחף למעלה, נכון? הנה היא חוזרת. והנה היא חוזרת. הנה היא חוזרת. שלום, שקית, איך היה? מה עושים בכדורים פורחים? מה שעושים בכדורים פורחים בסופו של דבר זה שולטים על הגובה של הכדור פורח בעזרת המבער עצמו. יפה, יש לנו עוד ניסוי אחד, יש לנו זמן לעוד ניסוי אחד. יש לנו זמן לעוד ניסוי אחד. הניסוי הזה, אתם כן יכולים לעשות אותו בבית, כל מה שצריך זה גליל של נייר טואלט ומפוח. שזה משהו שיש לכל אחד, גם פן יכול לעבוד. גם פן, נכון, גם פן יכול לעבוד. אז מה שאני אבקש ממך כאן, אנחנו ניצור ביחד מפל של נייר טואלט, אני אבקש שתשים את האצבעות שלך. אני לא רוצה לטבוע בנייר טואלט. אתה לא תטבע בנייר טואלט. אני אעשה את זה, מעל הראש ככה ביקשת. ומה שאני אעשה, אני אפעיל את המפוח, המפוח מייצר רוח חזקה מאוד. אז בואו ננסה, מוכנים? 3, 4 ו... איזה יופי. אז מה שקרה לנו פה בעצם זה שהנייר טואלט ממש רחב על זרם האוויר וקיבלנו פה איזשהו סוג של מפל. תודה על הטישו אגב. בבקשה. תמיר, זה היה מפעים ומעיף את הראש. עוד משחק מילים. אנחנו נשמח לראות את כולם במוזיאון המדע על שם בלומפילד בירושלים. אני אהיה שם, מחכות עוד הפתעות ופעילויות רבות. תודה מה? אז עופו על זה. אני בא. יאללה, נכון, נכון. הנה גם הלכת על זה. תודה רבה לך, תמיר. בבקשה.